שלום לכם. לכל הפוליטיקאים יש צוות יועצים קרוב שעליו סומכים ושאיתם הם מתייעצים. הצוות הזה נקרא צוללת. השבוע אנחנו נהיה הצוללת של מי שחשב שמפלגה זה רק ברשם המפלגות, ואז גילה שמדובר בגוף חי, נושם ובועט. מנהיג הבית היהודי, נפתלי בנט. שלום לטל אשכנזי. אהלן. שלום לשמעון ריקלין. שלום. שלום לסריות. שלום. שלום ליהושע מור יוסף. שלום לך. השבוע אנחנו נהיה צוללת שמי שהכריז שאינו מתכוון להתנצל, ומאז השבוע שעבר הוא לא מפסיק להתנצל. האח, נפתלי בנט. בסוף השבוע נקראנו לרעננה לבית של נפתלי בנט, פגשנו שם את הצוות שלו יחד איתו, אווירה מתוחה, לא שמחה, ואמרו לנו, אנחנו צריכים להתניע מחדש, קרתה לנו תקלה. אמרתי להם, אנחנו לא שגריר, אבל ננסה להעלות אתכם על הכביש ולהוריד אתכם מהמגרש. יש סיכוי בכלל לדבר הזה, אחרי מה שקרה בשבועיים האחרונים, טל, כן, קצר, לפני שאנחנו... בטח, בטח, מכה קטנה בכנף, לא צריך להגזים בעניין הזה, כלומר, לדעתי המשמעויות של הדבר הזה יקרו רק אחרי הבחירות, בעצם זה שהוא איבד את המונופול על ניהול המפלגה. אבל זה סיפור אחר, כרגע שום דבר רציני, צריך לעשות כמה דברים קטנים ואפשר לחזור אוקיי. למסלול. סארי, קצר. אני חושבת שאם הוא נשאר על 12-13 מנדטים, זה מה היה לו, זה עדיין לא נורא, אני לא חושבת שיהיה לו אפקט התרסקות, רק החלומות שלו על להיות ראש ממשלה אוטוטו אינם ברי ביצוע. הוא חלם להיות ראש ממשלה עכשיו? לא עכשיו, הוא רוצה להיות ראש ממשלה ויכול להיות שהוא גם מתאים, הוא יצטרך באמת לעשות שינויים, יש עד המון זמן עד הבחירות, הכל פתוח. יהושע. יש זמן לתקן אלקטורלית, לתקן אחר כך את הניהול של המפלגה, זה ייקח הרבה זמן. אוקיי. אנחנו נתחיל בסקר הראשון, סקר פאנל, שאלנו, מצביעים, בית יהודי, כמה מנדטים הוא מקבל? 13 מנדטים. לא יעזור, זאת מכה. זה לא 16, זה לא 17, זה 13. יהושע, מה צריך לתקן? קודם כל לחזור לבייס. הרי הוא עשה מומה בתוך הבית, בגרעין הקשה של הבית היהודי, לעשות קמפיין שם, בתוך הציבור הזה, ללכת ללמוד ממורנו ורבנו הרב יאיר לפיד שליטה, שלימד אותנו שגם בעידן הניו מדיה וגם בעידן הפייסבוק, אין כמו לעשות כינוסים גדולים, ממש עושה כינוס גדול, נפתלי, תתחיל לחרוש את הארץ. מה בעצם קרה? לא, אבל זה עניין טקטי, מה שיושע אומר. בוא נרגע נדבר בעניין המהות. תראה, קודם כל לבנט יש... קודם, מה קרה? כאילו, בוא נחזור טיפה אחורה. תראה, מה שקרה לדעתי שבנט הוכיח כשל מנהיגותי, הוא לא היה צריך לוותר. אני אגיד לך למה הוא לא צריך לוותר. אלקטורלית, המהלך שלו היה מהלך מבריק. היה מהלך מבריק אלקטורלית, וגם, אתה יודע, כמי שטוען, אנחנו הולכים להוביל את המדינה, דרך אגב, זאת האסטרטגיה שהוא גם אומר אותה, הוא לא אומר, אני רוצה להיות ממשלה, הוא אומר, אנחנו הולכים להוביל את המדינה, וסטרטגיה נכונה מבחינתו, רוצה לפתוח את השורות, להביא גם חילונים, הוא בא ואומר, הבית היהודי היא מפלגת ליבה, נדמה לי להשתמש בביטוי ליבה, והוא צודק מבחינת האסטרטגיה שלו, הוא לקח מפלגה אבשה וישנה כמו המפד"ל, הכפיל או שילש את כוחה, והוא הלך בכיוון נכון. זה שהוא נכנע פה והוא ויתר למי שהוא ויתר, בעניין הזה, בעניין אלי אוחנה, ושם לו את האקדח על השולחן, הוא עשה טעות שלדעתי תפגע בו גם בעתיד, משום שהוא איבד את היכולת להוביל ולהניק את המפלגה. איך אנחנו מתקנים? אני חושבת שהגיע הזמן שנפתלי בנט יבוא ויאמר את האמת לבוחרים שלו. אנחנו רוצים להיות ליכוד בית, אנחנו לא באמת רוצים להיות נבדל של פעם, ולכן נכנסנו את אלי אוחנה, ולכן במפלגה שלנו, זה שיש את אורית סטרוק, אנחנו נחביא אותה בקמפיין, הרי זה מה שהם עושים בפועל. אנחנו לא יכולים לרצות את הרצונות של הרבנים, כמו שנפתלי אמר, אנחנו לא שומעים לרבנים פוליטית, אנחנו לא מחוברים לרבנים, ובינינו ממילא הבוחרים שלו, מהציבור החרדלי, לא שם אומרת... בשבילו, הם אצל אלי ישי ביחד. את אומרת ליכוד בית. יקודם. אתה חושב שזה יצא טובה להגיד לנפתלי? אני חושב שזה יצא ממש לא טובה, אני לא מסכים עם זה. אני חושב שהטעות של בנט התחילה לפני כמה חודשים, תזכרו. לפני חצי שנה עוד דיברנו פה כמועמד לראשות ממשלה, דיברנו שיש מצב ל-20 ומשהו מנדטים, ומאז ירידה. ולדעתי הסיבה לירידה היא הברית עם הליכוד, ההבטחה לתפקיד שר ביטחון. ואתה מציע? אנחנו לא ליכוד בית. פייגלין ניסה לעשות קיצור דרך בליכוד, והוא נכשל. אסור לבנט לעשות קיצורי דרך. אני אומר לכם, הציונות הדתית בסוף תגיע לשלטון. לאט לאט. לא לאבד את הדגלים שלנו, לשמור על הבייס כמו שיהושע אומר, ולהמשיך מתוך הבית היהודי. לא לאבד את הזהות העצמית שלנו. זה מה שאתה רוצה או שזה מה שחכם? כי אם אתה רוצה ליכוד, אם אתה רוצה ליכוד, אתה תצביע למקור ולא לחיכוי שלנו. הוא פה בתור יועץ, לא בתור חבר הבית היהודי. זה מה שאני מנסה לחשוב אם לא מערבב רצונות אישיות. לא, אבל אם אתה תישאר בבייס בהגדרה, לא תוכל להגיע לשלטון. אני רוצה רגע, הזכרנו בהתחלה את נפתלי בנט המתנצל, בוא נראה אותו סוף סוף מתנצל בקטע של אלי אוחנה. אני מודה, היום למדתי שיעור בצניעות. כלומר, אני ידעתי שתהיה התנגדות. אז למה? למה ההתנגדות הזאת? כי הוא כדורגלן, כי הוא מזרחי. כי אני חושב שכל שינוי גדול, הוא מביא התנגדות.
ההודעה שלו בטעות שמעון מנקה את העניין? זהו? כן, הוא הודעה שהוא טעה, אני חושב שזה יפה מאוד שהוא אומר אני טעיתי, כי באמת הוא טעה פה, וזה לא בגלל מזרחיות ולא סיפורים, אנחנו מצפים מאנשים שבאים לציונות הדתית, שיבטאו את הערכים של הציונות הדתית. ההליכה, וזה בדיוק העניין של הבייס, שאני כל הזמן מדבר עליו, צריך ללכת לכיוון המיינסטרים הישראלי, מתוך הבייס, מתוך הערכים שלנו, לא לאבד אותם. אוקיי, רק שנייה אחת, עדיין חזרה לסקרים, שאלה לאוהדי הבית היהודי. כיצד השפיע מה שהראה בבית היהודי, אוהדי בית יהודי, אגב, זה אנשים שמתלבטים האם להצביע על הבית היהודי, הם קרובים אליו. כיצד השפיע מה שהראה בבית היהודי בזמן האחרון על נכונותך להצביע על המפלגה? האירועים שם פגעו 35%, לא השפיעו 54%. שאלה, שוב, לאוהדי הבית היהודי, ממה שקרה בבית היהודי בזמן האחרון, מה הכי השפיע עליכם? פרשת תוכנה, 46%, השריונים של בנט, 27%. טל, איך עוברים על פרשת אוחנה? זאת אומרת, מטפלים באוחנה או עושים ספין למקום אחר? לא, לא, ממשיכים הלאה. הוא עשה ניסיון, תשמע, אני חושב שטעה עשה שוויתר, אבל משעה שכבר ויתר, שנסוג לעניין, כן. אנחנו אחרי זה. שוויתר על העניין של אוחנה. אחרי, משעה שוויתר, עשה טוב שהתנצל, הוא צריך לעבור הלאה לסדר, הוא צריך להחזיר את הקמפיין שלו, הוא צריך, דרך אגב, אני מסכים איתך, הוא צריך להחליט מה הקמפיין שלו. כלומר, ליקוד בית בוודאי שלא נכון. אבל בסוף, שמסתכלים על מה הולך לקרות לבנט בבחירות האלה, אני אומר, מכה קטנה בכנף, אני אומר, תחזור לעניינים שלך, אני חושב שהמסקנה הטקטית ללכת ולהסתובב היא לא בהכרח נכונה. מה שכן, לדעתי, הוא צריך לעשות, הוא צריך לחזור ולדבר על הדברים שמבדילים בינו ובין הליכוד. הליכוד נחזה להיות שתי מדינות, הוא אומר, אנחנו לא נהיה שתי מדינות, וזה כבר פרשת המים בין שתי המפלגות, אותו הוא צריך לחדד. את המצא אתה תכתוב אחרי שנחליט בינינו, כי בינתיים... יהיה לי קשה לעשות את זה, אתה יודע. בינתיים אתה תתגבר. אתה תראה את הצ'ק ואתה תתגבר. אבל יש לנו פה חילוקי דעות בצוות, כן. סוד קיסמו של נפתלי עד היום היה שכל אחד ראה בו את הנפתלי שהוא אוהב, שהוא רוצה. אחד ראה את הכיפה הקטנה, אחד ראה את הקרחת, אחד ראה את ההייטק. פתאום נפתלי עם משולחן עגול כמו שיש לנו כאן, הפך להיות משהו מאוד מאוד מרובע, עם חד עם שפיצים. יש שפיץ אחד שזה, אתם אומרים, אורית סטרוק, והשפיץ השני זה לי אוחנה. תחזור חזרה להרבב. לך לקמפיין של אווירה. הוא בא פעם שעברה... אתה אומר להמאם? כן, להמאם. פעם שעברה היה סבבו, היה אח. לא ידענו מה הוא רוצה, אבל היה אח. כולם אוהבים שיש להם אחים. הוא גולני, הוא על הכיפק, הוא לא גולני, הוא סיירת מטכ"ל, הוא מגלן, לא משנה. אבל בטרמינולוגיה הזאת של הערבוב והחיבוקים. תחזור חזרה לחבק, עזוב אותך מלחדד לא עמדות ולא מסרים. תרד מהקמפיין הציוני והאנטי-ציוני, תחזור חזרה, תשתש את הגבולות. זה אפשרי בכלל? אני חושבת שאם הוא יעבוד יותר מקדנציה אחת, זה קסם שהוא פעם אחת יכול לעבוד בקלפי. אני חושבת שהמצביעים בסוף מנסים להבין אז מה יש לנו כאן. אם לא ליכוד ב' ורק ימינה מהליכוד ב', זה כל מה שיש בבית היהודי שהוא קצת יותר ימני, אז מה רבי מרזל? הוא יותר ימינה, אם כבר. לא, ועדת, יש עוד דברים, את מקצינה את העמדה. אני מקצינה, בדיוק, אני מחדדת, אבל אני אומרת, תחליט מה אתה. דבר ראשון, הוא צריך לשבת לשולחן ולהחליט מה הוא. אני חושבת שהכי חכם אלקטורלי זה להחליט, אני דמוי ליכוד עם כיפה. ומה כל הקשר למפד"ל? ומה עם הקשר למפד"ל? זו בעיה, זה הוא צריך לטשטש ולהמאם, כי אני חושבת שהבוחרים המפד"לים של פעם לא ממש מעניין אותם מה כיפה כן או לא. הם רוצים את הישראלות והסחבק וכל זה, והחרד"לים לא שם כבר בשבילו. בנט כבר ישן כבר... שלונסקי, ברשותך, הערה אחת קטנה פוליטית. הסיפור כרגע, כולם מדברים על זה שהולך להיות ממשלת אחדות בין העבודה לליכוד. כלומר, בנט, אסטרטגי, צריך לקום ולומר, רבותיי, אנחנו, תעשו אותנו חזקים, אנחנו נדאג שתהיה ממשלת ימין, ושלא ממשלת אחדות, שפרקטיקלי תהיה ממשלת שמאל. הוא צריך לחדד את העניין הזה, וזה עולה בקנה אחד עם מה שאמרת קודם, להגיד שהוא נגד חלוקת הארץ לשתי מדינות. מה שבנט לא שמע אותנו, אבל כבר עושה חלק מהדברים האלה, תרגיע. לא, לא, כי בנט... אבל דבר אחד הוא כן עושה, הוא יוצא בתוקפנות, שום אימום. פעם אחת זה בערוץ 10 מול התקשורת, תראו את הקטע. נראה אם זה עוזר לו. רגע, לא, לא, אני לא... נגמרו הימים שאתה זורק האשמה ואני לא עונה. אתם חציתם את כל הגבולות. בכלל התקשורת וגם הערוץ הזה. Okay. הערוץ הזה, באופן סיסטמטי, רק שם היילייט על כל מועמד מספר 94 אצלי, שלפני שנתיים סליחה, אמר בבוקר שלא עשה בנט. אני רוצה ניתן לך. פה, אין פה תחרות בין העבודה לבין בית יהודי. יש פה תחרות בין בית יהודי לבין בנט. התקשורת. אני אתן לך אתם הכל... הפכתם להיות מפלגה, אבל אני אתם רואה שזה אג'נדה, חלק מהקמפיין. וגם הרעיון הזה התחלת לא, בדיוק באותה צורה. אני רואה שזה חלק מהקמפיין. נתקוף את התקשורת, לא, ואני אכבד את זה. זה חלק, אתה פשוט רגיל, האלה. אתה רגיל, ששנים תקפו את נתניהו על רצח רבין ומה לא, והורידו את הראש. אני מתברור להם, אני לא מוריד את הראש. שמע, יהושע, אתה צריך לטפל בו, אז אני אשאל אותך, האם בנט... דבר איתה לי לפני רעיון.
סליחה? הרבה ריטלין. זאת אומרת, אתה כבר ענית על השאלה שלי, יותר מדי תוקפני? כן, תבוא רגוע, מה אתה בא איתך? אני חבר שלך עכשיו. בוא, יש לנו חצי שעה להביא בלי אחד. אתה ממליץ לו? לא, זה לא הקו. הצופים לא אוהבים שפיצים, לא אוהבים יריבות. וגם אין לו מה לחדש בתחום הזה של האידיאולוגיה והשפיצים עכשיו, כי עמדתו ידועה וסטרוק ידוע. מה שנשארנו עכשיו, להביא קולות חדשים מתל אביב, זה רק לבוא אליהם בכיף. איך הם נגיע לתל אביב? סרי? את קמפיין האם מפחדים שהוא עושה מול התקשורת, עשה כבר ביבי מזמן, ב-96, נראה לי שזה כבר מיצה את עצמו. רד מזה, זה לא עובד, זה לא... אני חושב שהוא צריך לעשות הפרדה בינו לבין ינון מגל, ינון תוקף את התקשורת, תן לו להתעסק בזה. אתה ממלכתי, אתה דמות שיום אחד רוצה להיות ראש ממשלה, המריבה עם התקשורת מיותרת לחלוטין. עוד מילה על הליכוד. אני חושש שלבנט היה פחד גבוהים לפני כמה חודשים, וכל התסביר שלו, כל היחסים שלו עם הליכוד, הם אלה שגורמים לו לבעיות. אסור לו להיות ליכוד ב', הוא צריך להביא משהו חדש. בכל הסקרים שעושים, הכיפות הסרוגות הם הקהל הכי פופולרי שיש במדינת ישראל. אל תחכה. אל תחכה בכף. תפרט כי אתה הולך לכתוב את זה. זאת אומרת, אתה אומר, לא ליכוד, מפד"ל הישנה כן? לא. לא, חבר'ה, יש משהו בין אורלב, שעשה הרבה דברים טובים אגב, לבין להיות ליכוד. יש ציונות דתית שיהיה היום בהייטק, בכל היחידות הקרביות, בגרעינים, בעיירות הפיתוח. זה סימון. יצא למרחב הישראלי. נניח אורי אריאל? לא. מי? תן דוגמה. מי? מה, דוגמה למה? ותקמת אותה למספר מנדטים שיכולה להביא. שמה? תן לי דמות שיכולה להיות, הנה, כזה שיהיה. הוא היה במסלול של מפלגת הפטריוטים, ומשם הוא נפל חזרה למקומות, תחזור חזרה למקומות של הפטריוטים. בסדר, נחזור לשלושה מהמדעים. שנייה, טל, אני יודע שיש לך משהו להגיד, שאלה אחת נוספת. בן דן? כל הזמן, הזכרת את ינון מגל, אני חושב שגם הוא, אם מותר לי להעיר, עושה תקלה גדולה במלחמה שלו בתקשורת, ועושה את זה לא טוב. אבל יש עוד חברי כנסת, איפה הם? האם אנחנו אומרים לו, בנט, תביא עוד אנשים לקמפיין, או שזה רק בנט, בנט, בנט? תראה, אני חושב שבמפלגה של בנט, בסופו של דבר, מי שעשה את המהפך, באמת מי שלקח תנועה מנומנמת, והפך אותה באמת למשהו דו-ספרתי, והסקרים עכשיו מדברים על למעלה מזה, זה בנט, יש לו המון המון קרדיט, באמת, יש לו אמיתית המון המון קרדיט, הוא עשה שם תנופה. כן, אני חושב שהוא בפרונט. דרך אגב, גם אלת שקד מופיעה נפלאה, ויש אולי עוד אנשים, אבל בסופו של דבר, העסק מסובב סביב בנט, שיש לו גם מנות גדולות, אתה יודע, לא יודע אם 10 קבין של קריזמה, הוא לקח, הוא לקח כמה. שנייה, אני רוצה להגיד משהו, אבל תראה, בעיניי, מה שקרה לבנט, הוא הצליח יותר מדי, אני מתכתב עם מה שריקלין אמר לפני רגע. הוא הצליח קצת יותר מדי, ואם, אתה יודע, אם לא היינו בטלוויזיה, אז הייתי אומר שהוא גמר גמירה מהירה מדי. אבל כיוון שאנחנו בטלוויזיה, אני לא אגיד את זה. אז הוא בעצם הצליח, הוא הגיע לפיק שלו מוקדם מדי לפני הבחירות. אז אני אומר, א', לרגע, אני מסכים עם יהושע שהוא לא צריך להיות לעומתי. הרעיון שלו עם נדב פרי, דרך אגב, היה רעיון לא טוב מבחינתו. הוא היה כאילו ניצח יותר מדי. ובעניין הזה הוא כן צריך להרגיע. אני חושב שהוא צריך קצת לרדת למטה וקצת באמת לחזור לכל הנושא של החיוכים וזה, וזה בסדר. אבל הוא צריך להישאר עם בידול משמעותי מהליכוד, בשום אופן לא ליכוד.